בשעה האחרונה תמונות מהכניסה לחדר האוכל בארוחת הערב, כמו שאתה יכול לראות, אחד האורחים שמנסה להיכנס לחדר האוכל, עודפים אותו, ממש מגיעים גם שוטרים לכניסה, מתפתחת מאומה, כלומר, גם זה שבאנו הבוקר, גם כל התלונות שיש, לא הרגיעו שם את האווירה, אלא כנראה להפך, המאומה ממשיכה גם היום, וקיבלנו, הצלחנו לקבל תגובה רשמית ממלון רויאל. התגובה הזאת לא מתייחסת לנופשים שהיו שם בסוף השבוע, אלא רק לנופשים שאנחנו רואים עכשיו, הנופשים החרדים. אם אתה יכול לראות ממש את השוטרים מנסים להרחיק את האורחים, ממש כאוס שממשיך כבר מיום שישי ועד ממש השעה הזאת. בוא נשמע את התגובה. האורחים קיבלו שירות הכי טוב.